מה קורה חברים וברוכים הבאים להוגוורטס לגאסי. אז בפרק שעבר חברים אנחנו קיבלנו את השרביט, בעצם הלכתי לחנות וקניתי שרביט. עכשיו משום מה זה הוציא אותי מהחנות כשטענתי את המשחק. אני רוצה רגע לחזור לחנות כי אני חושב שהיה שם איזה משהו שלא לקחתי. אז אני רוצה רגע לסמן את זה, זה אמור להיות כאן נכון? אז בואו ניגש לשם, אני חושב שהיה שם איזשהו צ'סט או משהו שלא לקחתי. אז אני אחזור רגע לכאן. מנסה ריבליו. הנה צ'סט, אמרתי לכם ששכחתי משהו. קיבלתי כמה? 48 כסף. עכשיו זה מסמן לי כל מיני לוקים וכאלה. או יש גם פייג' מעופף נראה לי בחוץ איפשהו. איפה ראיתי אותו בכלל? הנה תבוא אליי בחוצ'יק. יופי, very nice, 2 מתוך 2. פילד גייד פייג'ז, יש לי 2 מתוך 59 כאן. אוקיי, אז רגע, מה אני אמור בכלל לעשות היום? visit Tom's and Scrolls. איפה לעזאזל זה נמצא? זה הפושנס. כאן היינו. איפה זה בכלל נמצא לעזאזל? The magic nip. יש לי פה גם fast travel וכאלה. אבל רגע, אני רוצה גם עוד פעם לראות מה זה רשום כאן. visit Thomas and Scrolls. תמונה של סקרול, נכון? זה פה בכניסה! איזה טריקי. זה ממש בכניסה. אוקיי, בואו נלך לשם. אני עשיתי איזה משהו בסטינג של המחשב שלי, בניסיון לא להגיע למצב של שלא FPS או כל התקיעות שיש לי. אני רוצה רגע להראות לכם מה עשיתי כאן. קודם כל את הפריים רייט שמתי על 144, כי פשוט המסך שלי הוא 144 הרץ. אז עשיתי את הדבר הזה כאן, וכאן בעצם עשיתי אוף לכל הדברים האלה של המושן בלור, קרומטיק משהו והפילם גריין. אני לא יודע אם זה משהו שאמור לעזור, נראה. ועוד משהו שעשיתי, שמתי את הפוג על איכות לואו, הכי נמוכה, כי זה רשום שזה ממש פוגע ב-GPU. אם זה יהיה טוב, אני לא יודע, בינתיים אני לא רואה תקיעות, אבל אנחנו נראה את זה בהמשך. אם לא היו תקיעות אז עשיתי משהו טוב. אבל כן, בואו ניכנס רגע. רבליו. יש לנו כאן משהו? מה עשיתי? איזה מגניב זה? יש בכלל משהו למעלה? זה חנות של סקרולים. יש פה צ'סט, אוקיי. Very nice, בטח ייתן לי גם כסף. אני רואה פה אתה בעלי בחוצ'יק. לקחנו עוד גם מה זה הדבר הזוהר הזה? זה נראה לי סתם אור או משהו כזה, לא יודע, טיפה מוזר. זה פסלון ממש מפחיד. אוקיי, בואו נדבר עם, עם הבן אדם, נראה בכלל מה אני צריך לעשות איתו שם.
Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want, when you want. Nahmad. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Okay, זה temporary. Okay, יש פה מלא דברים שאני לא יכול לקנות, אני יכול לקנות רק את זה ורק את זה. שני הדברים האלה שלנו, table with small ו-small potion station. אני לא יודע איפה אני אמור לשים את זה. מה, אני אמור לשים את זה בתוך הכסל או משהו כזה? באזור הזה אפשר לגדל כל מיני magical plants, שזה ממש טוב. וזה small potions, כאילו זה אזור ששם אני מכין את הפוטשנס. אוקיי, יש לנו עוד מלא דברים, medium potion, station. יכול להיות שאולי יהיה איזשהו אזור או חדר שאני אוכל לשים את הדברים האלה שם, אני לא יודע, אבל אוקיי, בואו נעשה לקנות. Nothing like finding just the right thing, is there? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. הנה, עכשיו כל הדברים האחרים אני כן יכול לקנות, הם נפתחו לי. אבל כפי שאתם רואים מבחינת הכסף, זה עולה יותר מדי. אני לא יכול להרשות לעצמי את זה. למה שכן, אני יכול למכור דברים. אבל אני לא יודע מה אני רוצה. בינתיים יש לי מקום באינבנטורי, אבל בעתיד אני אולי אמכור את זה. זה לא עולה כלום, זאת אומרת, אם אני מוכר את זה, זה פשוט באפס. כל הדברים האחרים יעלו לי קצת כסף, אני... כעיקרון אני יכול למכור את הסרמיק מסק, אבל ייתן לי 90, לא, זה בינתיים לא כל כך משנה, בואו נשאר עם מה שיש. קולקשן אפדייטד. טוב, אז מה יש לנו כאן? פה דברים זזים? כן, אבל אין לי עוד משהו לאסוף כאן, אז... יש פה איפשהו צ'סט, רשום לי. רק אני לא יודע איך לגשת לצ'סט הזה, אולי משהו מאחורה? אוי, יש לנו כאן צ'סט. אוו, very nice. טוב שאני חוקר. ראיתי פייג'. Give me the page. Revelio. כאן יש משהו? עוד כסף. כסף בחינם, למה לא? אני רואה שם עוד צ'סט. כן, אבל זה צ'סט, אני לא יודע בדיוק מה הולך איתו. Levioso. Reparo. גם ריפרו אני לא יכול לעשות, וגם לא אקיו. אוקיי, no idea חברים, אולי פשוט כרגע אני לא יכול לעשות עם זה משום דבר, אבל נראה.
טוב, בוא נמשיך לחנות הבאה, אני לא רוצה להתעכב יותר מדי. רגע, מה החנות הבאה שלנו? פושנס, נכון? אז פושנס זה זה, נכון? כן, זה פושנס. נלך לשם, נראה מה קורה עם זה. יש פה מלא חתולים. רבליון. יש פה מלא לוקים, אתם רואים? יש מלא מלא לוקים ואני מת לפתוח אותם. רק אני לא יודע מתי אני לומד את הספל הזה. יופי, כאן עשינו את הפאסט טראבל. יופי, ורי נייס. או, זה מגניב, אתם רואים את זה? אני אבקר שם אחר כך. אבל בינתיים בואו ניכנס לפושן שופ. Welcome to J. Pippin's Potions. Revelio. Welcome, welcome. לפני זה תן לי דברים בחינם. מה זה? צריך לבדוק מה זה בדיוק נתן לי. כן, לא נראה לי שיש לי פה עוד משהו לקחת, אבל רגע, בואו ניכנס רגע לגיר. לא למאפ, לגיר. הנה, יש את זה. הקטע שזה כאילו רמה יותר גבוהה. זה רמה 4. מה שיש לי עכשיו זה רמה 3. אבל מה שזה, השוני בין הבגד הזה לבגד הזה, זה שהבגד הזה, קודם כל, א', יש לו 5 אופנס, ב', אי אפשר לשדרג אותו. רשום פה, cannot upgrade. אבל הדבר הזה, הוא רמה 4, זאת אומרת, רמה 1 יותר. יש לו אופנס 1 פחות, אבל יש לו 3 סימונים שאפשר לעשות לזה upgrade. ואז אולי לחזק את זה. אז בינתיים אני לא הולך לשים את זה. אבל אולי אחר כך אני אתעסק עם זה? אם לא, אני מקסימום אמחוק את זה, או כאילו אני אמכור את זה יותר נכון. אבל בינתיים שיהיה ככה. יש לי מלא מקום כאן בגיר. ככה ש... כרגע אני לא רוצה להתעסק עם זה. אחר כך שאני יותר ידע איך אני עושה upgrades, איך אני עושה את כל הדברים האלה, אז אני כבר אחשוב אם אני באמת רוצה למכור, להשאיר ו... כל הדברים האלה. טוב, בואו נלך ונדבר עם הבחוץ שכזה. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. Oh. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can, so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Okay. What can I do for you today? קודם כל, לפני שאני קונה, בואו רגע נראה את כל הפושנים שיש. אז זה מקוטלק תחת ingredients ו-combat potions, או combat tools, יותר נכון. Reduce the drinker spell cooldown.
creates a storm around the drinker, which will stun and damage nearby enemies. זה נחמד. זה נותן לנו דיפנס. ונותן לנו סוג של אור שעשוי מרוק, אבנים. Invisible Potion, זה עושה אותנו בלתי נראים. נחמד. מה זה עושה? Increase the drinker spell damage for a limited amount of time. זה גם נחמד. וזה הפושן הרגיל שפשוט נותן לנו חיים. זה מה שיש לי עכשיו, נראה לי שלוש כאלה. וזה כל מיני דברים שכנראה אפשר לקנות. יש את הפלייס האלה, אבל הפלייס, אני בעצם הסקתי אותם, אז למה אני צריך לקנות את זה? אני לא יודע. את זה אני אספתי מהסביבה בפרק שעבר, וגם את זה אספתי מהסביבה בפרק שעבר. יכול להיות שאולי הדברים האלה אני לא כזה צריך לקנות? אוקיי, לא יודע, בואו נקנה את זה. מה זה עושה? A recipe for potion that costs a rocky film to develop on the skin, helping to protect them. אז כשאני לומד את זה, אני בעצם יכול להכין את זה עכשיו. אוקיי, בואו נקנה את זה. קודם כל זה לא לכלום. A wise decision. Thank you. והפורשן הזה, זה נותן לי את האופציה להכין את הפורשנים האלה. שזה very nice, כי זה נותן לנו חיים. זה נראה לי הפורשן היותר משמעותי שאני הולך להשתמש. אני לא יודע באחרים כמה אני אשתמש בזה. אבל בזה, פורשן של חיים תמיד טוב. בואו נקנה. Feel free to take a look at the rest of my inventory. Or come back another time if you're in a rush today. אני אבוא בפעם אחרת, כי פשוט אין לי כסף לקנות את כל הפושנים האחרים שיש פה. שלושה פושנים עולים לי 100. כסף. אוקיי, זה עולה 100, אני יכול למכור. אני לא יכול למכור לו את ה-ingredients שיש לי. אולי זה למישהו אחר אני אמור למכור את זה? לא יודע. אוקיי. I hope to see you again. Farewell for now. טוב, אז אנחנו... או, מישהו הגיע לפה. לא ראיתי אותך מימים קודם. Revelio. אני מחפש את הפייג'ים האלה, בגלל זה אני מסתכל למעלה כל הזמן. בחוץ שכזה משחק עם השלט. הלאה, הוא כאילו אומר תיכנסו לפורשנס או משהו. אוקיי. בואו נעשה סרצ'. קיבלנו עוד קצת כסף. וזה מה זה? Oh my god. איזה מגניב. וזה לא נותן לי שום דבר, נכון? כן, זה לא נותן לי שום דבר. אוקיי, אז הדבר הבא שאנחנו צריכים זה Magic Nip. איפה ראיתי את זה? הנה, Magic Nip. בואו נסמן את זה. זה החנות האחרונה שלנו, שאנחנו צריכים לבקר בה. נראה לי זה בדיוק מה שרציתי ללכת לפה. יש לנו כאן חיות. אני יכול לעשות איתם משהו? הוא אשכרה מסתכל עליי. רבליו. מי דיבר? אני כבר בא, אני כבר בא. אני רק רוצה לבדוק פה דברים לפני שאני נכנס. נראה לי שאין פה שום דבר. טוב, בוא נדבר איתו. טימותי משהו. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect.
Ah, the Dittany for the new fifth year. I take it that's you, then. Merlin's beard. Starting Hogwarts is a fifth year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. לפני שאני ממשיך, אני רוצה רגע לדבר על משהו. שמתי לב שכל המשימות שאני עושה עכשיו, זה בסופו של דבר מוביל אותי לזרעים, שאיתם אני שותל אותם בעמדות האלה, שקניתי רסיפי לזה. ואחר כך שאני אוסף את הדברים, אז אני יכול להכין מזה פושנס. אז כל הדבר הזה הוא סובב סביב פושנס בסופו של דבר. רק אני עדיין לא גיליתי מקום שאני בכלל יכול להכין את זה, אז אני לא יודע, אולי אני מקדים את הדיבורים שלי, כי אולי אחר כך יראו לנו סוג של חדר מסוים שבו אני יוכל לשים את הבתי גידול ולגדל את כל הצמחים האלה וזה, אני לא יודע. אבל אוקיי, הם רוצים שאני אקנה דיטני in small... אין לי מושג מה זה דיטני. Do have a look okay. around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. הנה, זה הדיטני. בואו נראה מה זה עושה. Due to their healing properties, these leaves are a key ingredient in Wiggenweld potion. Dittany seed can be purchased at the Magic Neep, can be grown in a pot of any size. אז זה בעצם, אני שותל את זה, ואז כשאני לוקח את הצמח הזה, איתו אני יכול כנראה לעשות את השיקוי של החיים. ככה אני הבנתי. כי רשום שיש לו healing properties, אז זה סוג של מחייב זה. אוקיי. אני יכול לקנות את זה, אבל זה ייקח לי את כל הכסף שלי, אז אני כרגע לא רוצה לעשות את זה. אחר כך אני אחזור לפה ואני... No one can say I don't keep a stack shelf. כן, כשאני אהיה קצת יותר עשיר, אז אני אקנה את כל את כל ה-seeds ואת כל הדברים שאני לא יכול כרגע לקנות. ועכשיו המשימה הבאה שלי זה לפגוש את סבסטיאן. בטאון סרקל. מה את עושה? משחק איתי עם זיקוקים? למה? היא נראית גם בשוק. אבל אוקיי, אני אעשה את המשימה הזאת לפגוש את סבסטיאן כבר בפרק הבא, חברים. אוקיי, אני רוצה לבוא לפה רגע. לקחת את הפייג' ועוד פייג'. יש לנו מלא פייג'ים. יופי, very nice. אני רוצה כמובן בסופו של דבר להשיג הכל וזה, כי יש לי פה עוד הרבה דברים שלא עשיתי. יש לי 7 מתוך 55 field guide pages. זה לא רק מעופפים, זה יכול להיות בכל מקום. יש לנו כל מיני פסלונים שאני יכול לגלות, יש לי 9 כאלה, יש לנו את ה-collection chest, שקודם כל אני צריך לפרוץ מנעולים בשביל להשיג אותם, אז כרגע אני לא אוכל לעשות את זה, אבל לפחות שתי הדברים האחרים אני כן אוכל לעשות. אז לאט לאט אנחנו נפתח את הכל ונשיג את הכל. אבל אוקיי חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן היום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני רואה אתכם חברים בסרטון הבא.